חיים יקרים, ערב שבת שלום לכולם. אנחנו נמצאים בערב שבת, פרשת אחרי מות קדושים, שלמעשה כל אחד מאיתנו מבין שאנחנו זקוקים לשינוי. רואים את המצב בעולם, בארץ שלנו, ברוך השם יש שיפור, אבל עדיין רוצים שיהיה יותר טוב, רוצים כבר לחזור לשגרה טובה, רוצים בריאות, רוצים הצלחה. אז מה עושים? אז צריכים לבנות לעצמנו דפוסי חיים חדשים. דפוסי חיים חדשים זה אומר להיות יותר טובים. זה אומר לשנות את הדרכים הקלוקלות שלנו. קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם. להיות קדושים זה להיות פרושים. ומה זה פרושים? לא, אני לא הולך להבנה הקיצונית שבדבר. תפרוש ממה שהשם אמר לפרוש. השם אמר לפרוש מאיסור, תפרוש מאיסור. ולצורך העניין, רבותיי, דוגמה פשוטה לצורך העניין, איסור זה לאו דווקא לאכול בשר חזיר או בשר נבלה או טרפה או, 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 או לאכול דם וחלב בר מינן. אלא גם אדם שאוכל בלא ברכה, זה גדר של אכילה שבאיסור. כי אתה אוכל באיסור, אתה אוכל כאילו מעל, כאילו גוזל. לאכול פירות שאינם מאוסרים זה איסור, לאכול תבל זה איסור, לפרוש מאיסור. כן, לפרוש מאיסור. לחיות עם אישה בלי טהרה בבית זה לחיות מאיסור. לשמור שבת למחצה לשליש ולרביע, כן אני שומר, אתה יודע, אני מדבר עם אנשים, כן אני שומר שבת, אני לא מדליק אש. חזק וברוך תהיה. אתה בא להתחתן עם מישהי, אומרים לך, כן, היא בריאה, היא בסדר, היא בריאה, אבל אתה יודע, הרגל אחת עקומה, והרגל השנייה משותקת, ויד אחת קטועה, ובסך הכל היא בסדר. זה בדיוק אותו דבר. אני שומר שבת, אני לא שומר, לא מדליק אש. ומה השאר? הכל קטוע. למה? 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 אם אתה מבין שיש שבת, ואתה מבין שאסור להדליק אש, זאת אומרת שאתה מבין שיש שבת. אז למה אתה שומר רק על האש? ומה עם כל שאר עוד 38 מלאכות ו-39 מלאכות בשבת? העזר, מלאכה אחת מכל ה-39, מה ההבדל? מה ראית? קדושים תהיו. זוהי קדושה. לשמוע בכל השם. לשמוע מה שאומרת התורה. לא דתי לדעתי. לא מה שאני בא לי אני עושה. אני לא מסביר את התורה... בהסבר לפי רוח הזמן, בר מינן, כל הטיפשים האלה. תורה ברוח הזמן. משנים את התורה, מביאים את התורה לעם. מה זה השטויות עליו? יש דבר כזה בעולם להביא את התורה לעם? אנחנו לא מביאים תורה לעם. התורה, העם צריך לגשת לתורה ולעשות ככתבה וכלשונה, ולא לשנות בה ולו קוצו של יוד אחת. לכן, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו יקבל על עצמו לשנות דרך. חשיבה, דפוסי חשיבה, דפוסי מסלול התנהגות שונה לחלוטין. לדעת לעשות את מה שהשם רוצה. ולא את מה שאני רוצה ולעטוף את זה ברצון השם. אני עושה מה בא לי ואני אומר כן, זה התורה. אתה שקרן. אני לא אעשה מה שאני רוצה, אני אעשה מה שהשם רוצה. וגם אם לי זה לא נוח, לאט לאט זה יהיה נוח. ואם זה לא נוח זה בכלל גם לא מעניין, כי עם ישראל קפץ לאש גם. זה לא נוח לקפוץ לאש, לא נראה לי. לא כדאי לכם לנסות. קפצו לאש בשביל לשמור את השבת ולקיים את המצוות. אז לא נוח, כן נוח, תשמע, אני לא יכול, לא מסוגלת. גברת, קדושה זה ללכת עם מטפחת, לחסות את הראש, ללכת בצניעות. כן, גברת, לעשות את מה שהשם רוצה, לא מה שאני רוצה. תשמע, אני שומר את טהרת משפחה, חזק וברוך, אבל מה עם הצניעות? כל אחד מנפנף באיזה משהו. חזל בר מינן, תסלחו לי על ההשוואה, אבל זה לא אני. חזל אומרים שעשיו הרשע... היה דומה לחזיר, עליו נאמר חזיר, חרסמן החזיר מיער, כמו שהחזיר פושט את לפיו ואומר, תראו אני טהור כי הוא מפריס פרסה, אבל הוא לא... אין לו את שאר הסימני. כך עשיו אמר, רבא, נשא אישה בגיל 40, גם אני.
אתם מבינים? לוקחים איזה דוגמה אחת של איזה דבר בתורה, את זה אני עושה, ואז מכשירים את עצמנו ב-150 טעמים שאנחנו בסדר. ומה עם שאר הדברים שאתה לא בסדר? לא, אנחנו לא מלאכים, זה כן, אני לא אומר, אף אחד לא שלם. אז זה נפילות, אבל ללכת בדרך עקומה, להחליט על דרך מסוימת שאני ממציא לעצמי, זה ודאי שלא. אחים יקרים, קדושים תהיו כי קדוש אני. אנחנו נתקדש מעט, בעולם מקדש אותנו הרבה. קדש בנו מלמטה, קדש אותנו מלמעלה. נעשה את רצונו, הוא יעשה את רצוננו. בעולם ייתן לנו בריאות ונחת, שבת שלום, חזקו ונצום. שמתנחם כל מי שלא תיבחם בטובה ולך, אמן, כן יהי רצון, שבת, שלום וברכה.